שלום, אני דוקטור ליטל גמליאל, רופאת שיניים מזה כמעט 3 שנים. הגעתי לקורס שתלים בסיסי של העמותה להשתלות דנטליות בישראל. מאוד מרוצה מהקורס, היה קורס מאוד מקיף, מלמד, נותן ביטחון, ממליצה מאוד. לפרגן לעמותה שמשקיעים כל כך הרבה בשביל הרופאים של העמותה. הם מביאים קורס, ברוך השם, ברמה מאוד גבוה, עם מרצים שרק רוצים לתת ולתת ולחלוק את הידע שלהם. כעת אני במודול של דוקטור מירלה. מלא, היא רוצה לחלק ולחלוק את הידע שלה עם הרופאים ולהיות בטוח שכל רופא הבין מה שצריך להבין. יש לה סבלנות, ואני מאוד מבסוט שלקחתי את הקורס הזה. אני ממליץ לכל אחד, ולרופאים שהם לא שייכים לעמותה, אני ממליץ לכם כן להצטרף, כי זה ייקח את הפרקטיקה שלכם ברמה אחרת. היום הייתי פה בקורס על שיטת השקית שמכונה בני בג של בני כרמון. היה מעניין, לימודי, והכי חשוב, יישומי. זה משהו שבהחלט אני יכול לעשות במרפאה, זה משהו שצריך מיומנות, אבל לדעתי פותר לנו בעיה גדולה וסופר אלגנטי מבחינת השיטה. שלום לכולם, שמי דוקטור עמנואל שלו, רופא שיניים. מזה כ-13 שנים, עוסק בהשתלות מזה כ-12 שנים. והתוודעתי לשיטה של דוקטור בני כרמון בהרצאה שהוא העביר לפני כשנה במסגרת העמותה להשתלות שיניים. מיד נדלקתי על השיטה, ביקשתי להירשם לקורס איך שיפתח, והנה, שנה אחרי אנחנו במחזור הראשון של הקורס. אני רוצה להגיד שהקורס מאוד מומלץ, זה סוג של Game Changer. בכל מה שנוגע לאוגמנטציות ורטיקליות והוריזונטליות. המתודיקה מאוד מייעלת ומפשטת את התהליך, תוצאות שהן אפשריות מראש. דוקטור בני העביר את זה בצורה מושלמת, קיבלנו ערכת כלים שמכסה את כל שלבי הטיפול, היה פה תרגול מעולה.